ודאי כשאנחנו נבין מהו הכוח של בן אדם לחברו, אז נבין שגם התפילות שלנו תלויים בזה, שגם החיים שלנו תלויים בזה, אז אנחנו באמת נבין להיות כל כך זהירים, ואנחנו נלך ממש בין הטיפות. אנחנו ממש נזהר בכל ליבנו מכבודו של הזולת. יש לנו אחד הדברים בחיים שלנו שאנחנו מאוד מאוד אוהבים אותם לצערנו, וזה הלדון לקו חובה. זה אחד הצרות של בני האדם. הוא לא בסדר. בצדק תשפוט עמיתך. הלו, יש מצווה מהתורה של בצדק תשפוט עמיתך. יש לך מצווה לדון אותו לכף זכות. יש לו מעשה שהוא עשה. לנטות אותו לצד הזה או לצד הזה, יש לך מצווה לדון אותו לכף זכות. אבל בדרך כלל רבותי, אנחנו מעדיפים לדון לכף חובה לצערנו. למה באמת זה קורה לנו? אנחנו מחפשים תמיד את החיסרון שבחבר. כמו שכותב רבנו בחיי, אומר, יש אנשים שהם כבו זבוב. ראיתם את הזבוב? מה חייס מוזה, יש לך פצע. לא מספיק הפצע שורף, הוא פתאום נוחת לך על הפצע ועושה לך בתוך הפצע ככה. אבל שורף עם מחשיבך, לך, לך. אתה מגרש אותו, הוא עושה סיבוב עוד פעם. אבל לך עם מחשיבך, לך. ועוד פעם חוזר. יש אנשים, אומר רבנו בחיי, כמו זבוב. כל הגוף שלם, הם לא יבואו על המקום השלם. רק על הפצע הם ינחתו. היהודי הזה כולו טוב. יש לו משהו אחד לא טוב, הוא ינחת לו דווקא על הלא טוב. אתה, הוא, כזה. רגע, אבל מה עם כל מה שטוב בו? עזב אותך, בחייך אתה. אמה בחייך אתה. יש מישהו שלם בעולם הזה? שלמים יש בהר הזיתים. בעולם הזה מי שמתהלך לא שלם. פה באים רבותי, העולם הזה זה המוסך המרכזי. מי שנמצא פה, יש לו הרבה מה לתקן. אז חבר שלך שלם במשהו אחד שאתה חסר, תלמד ממנו. הוא מקפלין דן מן דן, אחד משלים את השני. אבל ללכת ולחפש את החורבן של השני, רבותיי, זה חורבן בית המקדש. אומר הקדוש ברוך הוא, בית יפה, אני לא צריך. לא שווה, אני רוצה לראות כאן בני אדם. אני רוצה לראות כאן עומדים צפופים ומשתחווים רווחים. אני רוצה לראות פה אנשים שמבטרים על המקום שלהם ואומרים, בעולם לא אמר אדם, צר לי המקום שעלין בירושלים. למה? כי כולם דאגו שגם לשני יהיה מקום. וכשאתה דואג שלשני יהיה מקום, אז ודאי שגם לך יש מקום, וכל מה שיש לך אתה מסתדר, כי אתה חושב על השני ולא על עצמך. ואז אתה מגיע לשיא השלמות. אתם יודעים כמה בתים לצערנו נחרבים, כמה בתים רבותיי מגיעים לגירושין שמזבח מוריד דמעות על מי שמגרש אשתו ראשונה? כמה בתים נחרבים על זה שבני אדם לא יודעים להוריד את הראש ולהיכנע ולהגיד סליחה? טעיתי. כמה אנשים נחרב להם הבית בגלל שלא יודעים לדון לכף זכות, כי היה ככה והיה ככה. הלו, תדון לכף זכות. תדע לבוטר, תדע להעביר. מה, כמה מריבות יכלו להימנע, כמה דם יכל להימנע מלהישפך. כמה רבותיי, אחד זרק מילה, שני זרק מילה, חשבתי לדלק האש הגדולה, אם אני ממשיך עם המילה הבאה, כמה גיבור צריך להיות ולהגיע למצב של הוא מושל ברוחו מלוכד עיר, להיות במצב של איי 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 תולה ארץ על בלימה, העולם עומד על מי שבולם פיו בשעת מריבה, שתוק! שתוק! אם היית יודע כמה אתה מרוויח על השתיקה הזאת, היית מוכן לשתוק ולשתוק ולשתוק ועוד פעם לשתוק. שתוק! לא. הוא חייב לענות, הוא חייב לכעוס, הוא חייב להיכנס לשגעת הזאת ולהראות לכולם שהוא בחיים לא יהיה פרייר. אני גבר. לזה קוראים גבר? גבר זה חף שמחד שמחריב את ביתו. לקחת פעם בחשבון את החשבון, אנשים אומרים, אז מקסימום אני אתגרש. אתה יודע מה זה להיות גרוש? יש לך מושג מה זה להיות גרוש? אני ראיתי רבותיי, בן אדם היה הר אדם. אתם יודעים מה זה הר אדם? אני מדבר אתכם על סוס. בן אדם מתאמן, סוס אני אומר לכם. קראו לו מקס. בן אדם ענק. רבותיי, לא האמנתי למראה עיניו, לא ראיתי אותו אולי שנה. אני רואה אותו ככה. שלום, מקס. מה קרה לשמה? מה זה? חס ושלום, חולה משהו? לא, חולה. מה? ציפיתי לשמוע, אני יודע. עשה דיאטה רצינית מאוד, היה חולה. לא יודע, בר מינה נפל למשכב, היה בית חולים חצי שנה. התגרשתי. לא, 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 ל
גרשת, מה קשור לגרשת? בגלל זה אני אדר הזה. אמר לי, תגיד לי, אתה חושב שזה בדיחה להתגרש? אתה יודע מה עברתי? אנשים בשביל שטויות מתגרשים. תגיד, אתה יודע כמה זה עולה להיות גרוש? אתה יודע כמה צער, כמה מחוב לך, כמה מחוב לאישה, כמה מחוב לילדים, כמה מחוב להורים. אתה יודע כמה אתה מצער מסביב? אתה יודע כמה אתה תסבול? אתה, כמה תסבול ותהיה את הבנת ובמריבות בבתי משפט? כל הלכלוך של העולם הזה בשביל מה? בשביל שאני אעמוד על העקרונות שלי. אני! ויש אנשים חושבים שיש פה מצוות כיבוד אב ואם. אמא שלי אמרה לי, אל תחיה איתה. אף אחד לא אמור לשמוע לא בכל אמא ולא בכל אבא בדברים הללו. אין שום רשות להורים להפריד בין ילדים, בין זוג, בחיים, אין דבר כזה. אז אני שואל את עצמי, ריבונו של עולם, אם בעולם הזה ידעו קצת יותר לדון נחב זכות, גם הורים, הלו, אתה הורה, יש לך ילדים נשואים, מטבע הדברים, גברת, יש מתח בינך לבין הקלה, בין הקלה לבינך, בסדר, קביני אותה, היא צעירה, לא בדרדקי עצה, אין להם שכן, אין להם תינוקת עדיין, יש לה קינה, הקלה מקנה באמא, נו באמת, זה שכן, למה היא מנשקת את בעלי? למה היא מנשקת אותו? מה זה? זה אמא שלו ימזרו בה, את לא מבינה שזה שתי סוגי אהבות שונות? לא! לא רוצה שתשק אותו! זה משגע אותי! נו באמת, צריך לקחת את זה ברצינות יתרה. אז רבותיי, זה בלי שכל. אותו דבר גם אפור. האמא מרגישה שהיא לקחה לה את הבן. והיא מרגישה שלקחו לה את הבעל. מי לקח? מה לקח? כל אמא הרי צריכה לצפות שהבן שלה יתחתן. רגע, מה את רוצה שישאר לך פה מזרוב בין 800 בתוך הבית? מה את רוצה? לא! אבל שיתכבד אותי, אבל שתיתן לי, אבל ש... חבר'ה, בואו, שחררו לחץ. אמא, עזבי את הבן שלך, עזבי את הבת שלך. סתדרי עם הבעל שלך, תגידי לה. עזבו, רבותיי, לא צריך להיכנס לזה. למה אתם לא באים אלינו בחג? תבואו אלינו בחג. אם אתם לא באים אלינו, אז אנחנו לא מדברים איתכם. תעזוב את זה, תבוא, אל תבוא. אני אומר לבנים שלי, תעשו טובה, אל תבוא. אין לי כסף בשבילכם, לכו. מי צריך אתכם בכלל? לכו מפה. לא רוצה אתכם. אתה רוצה לבוא? תבוא. אתה לא רוצה לבוא? אל תבוא. ברוך אתה בבואך, ברוך השם בצאתך, רק תלך. לא רוצה אותך. חברים, אני אומר לכם, זה שגעת של עולם. אנשים היום רבים מי יבוא אליי. אל תבוא אליי, תעשה לי טובות. אני אעשה מלחמה בינך לבין אשתך, שחלילה יכולים לבוא את די גירושים בגלל הדאווין והגאווה המסריחה שלי. מה זה השטויות האלה?